את כל מה שאתה מרגיש, את כל מה שהיא מרגישה, את כל מה שהוא מרגיש, את הכל אתה מרגיש באותו עוצמה, ואת מה שהיא חושבת אתה חושב. תראה, אם אתה לא יודע מה מישהו חושב, אז אתה לא יודע הכל, נכון? כן. אם אתה לא יודע מה מישהו חשב, אתה לא יודע הכל. אם אתה לא יודע מה מישהו יחשוב, אתה לא יודע הכל, נכון? זאת אומרת, לדעת הכל פירושה שברגע אחד אני יודע מה כולם חשבו, מה כולם חשבו, מה כולם חושבים. זאת אומרת, ברגע אחד יש לי את כל המחשבות אפשרות בראש, נכון? או מה כולם יכולים לחשוב. אז אם אתה בו זמן להתחושב את כל המחשבות, אז בעצם אתה מזדהה עם כולם, אז אתה לא אתה כבר, נכון? נכון. כי אתה גם חושב, גם את ההיפוך, גם אתה צריך להזדהות עם אלה שלא חושבים, ולהזדהות עם אלה שגם חושבים, אתה חושב הכל, אז אתה לא קיים. ואם אתה לא יודע שום דבר, אתה גם לא קיים, זה אותו דבר בסוף, אין הבדל. עכשיו, אם אתה מתבונן בזה, אז אתה חווה שאין הבדל. אם אתה לא מתבונן בזה, אתה חווה שיש הבדל, זה הכל. אם המאפיינים עוד פעם? אם המאפיינים הם אותם המאפיינים. סימן שם, לא, תתרכז, תתרכז. אם משהו, תקשיב, אם אני רואה שהאש שורפת את הנייר, כן. אני יכול להוכיח מכך שכרגע ראיתי שהאש שורפת נייר. אני לא יכול להוכיח מכך שתמיד האש שורפת נייר, אוקיי? אוקיי. אם אתה רואה שלכיסא הזה ולכיסא הזה של אותם מאפיינים, זה עדיין לא הוכחה שהם זהים. הבנתי. זה הוכחה שיש להם גם מאפיינים זהים לפי מה שראית. צריך לחקור עד הסוף, עד שהרשת... את סך כל המאפיינים. הבנתי. אם שני אנשים מגיעים לאותו מקום, אבל הגיעו בדרכים שונות. אוקיי. זה נכון שבסוף הם זהים, אבל בתהליך ההתחלתיים לא היו זהים. הבנתי. לדוגמה. אוקיי. מה אתה מבין? שצריך, כדי לדעת אם שתי דברים הם שונים או זהים, צריך לחקור עד הסוף, בכל המאפיינים. נכון, ואם גילית שהם דומים במאפיינים, מסקנה, שהם דומים במאפיינים. אבל לא מעבר לכך, אתה לא יכול להגיד, אם הם דומים מאפיינים, אז הם דומים בהכל. מי אמר? אולי הם דומים רק מאפיינים. לא, אבל זה כאילו, אם אני אגיד שיש פה שתי ידים שהם באותו מקום, באותו זמן, אז זה כמו להגיד שיש פה יד אחת. לא, השאלה היא זה עבורך. השאלה מה הגדרה יש, ולפי זה אתה אומר, האם יכול להיות שיש שניים באותו מקום, באותו זמן. אולי יש ורק אתה לא חווה את זה כמה. זה הכל, אתה צריך ללכת לבסיס. מה הגדרה בכלל? של יש הבדל או אין הבדל. לדוגמה, יש הבדל בין הכיסא הזה לכיסא הזה, נגיד, אומר לי שלא. יש הבדל בין הכיסא לשולחן, אתה אומר לי שכן. אבל מי החליט? אולי אין הבדל, אולי זה נראה, אולי זה אותו דבר, אתה רק חושב שיש הבדל. אתה אומר, לא, אבל זה יש לו צורה כזאת, וזה יש לו צורה כזאת. אבל מי אמר? אולי זה אותו דבר בכלל, אתה רק חושב שיש הבדל. אתה קודם כל צריך ללכת לבסיס הראשון, מה פירוש יש, מה פירוש אין, ומי אמר שזה נכון. דוגמה. יש הבדל בין יום לאתמול? אולי אין הבדל. אולי אין הבדל. אולי זה, אולי אנחנו נמצאים באותו רגע ורק אתה חושב שיש להם. עכשיו, זה לא הגיוני, כי זה לא נכנס. מה זאת אומרת? אבל זה ככה, זה ככה. אבל אולי אין הבדל ורק אתה חושב שזה ככה וככה. כן, יכול להיות. יכול להיות. אז תלך קודם כל לנקודת ההתחלה, תבדוק מה הפירוש בכלל יש, מה הפירוש אין. אחר כך תבדוק, יש הבדל, אין הבדל, יש דומה. אתה מבין? כי השאלה אם יש הבדל או אין הבדל, זה כבר נגזרת של יש אין. הבנתי. כאילו זה יש, זה אין, ועכשיו נשפוט, האם יש פה את מה שיש פה, האם אין פה את מה שאין פה, אבל קודם כל צריך לבדוק על מה זה יש ומה זה אין. הבנתי. מה הבנת? אוקיי, שצריך לקחת את הקריטריון הכי בסיסי שאפשר, ולבדוק האם הוא יכול להיות, האם יש לו שתי צורות או צורה אחת, שזה יש ואין. לא, קודם כל, כשהם בודקים משהו, קודם כל צריך להגדיר את הבסיס של הבדיקה. כן, שההבדל בין יש לאין. כן, זה הבסיס. זאת אומרת, אמונה מוחלטת וידיעה, זה יש ידיעה ואין. לא, זה יש מאפיינים מסוימים שנקורא להם ידיעה, יש מאפיינים מסוימים שקורא להם אמונה. כן. פה יש פרופרטיז מסוימים, פה יש מאפיינים אחרים, לאן אני קורא זה, לקרוא... אבל מי אמר, אולי מה שיש ומה שאין, ובכלל, אולי בכלל אין הבדל בין יש לאין. יכול להיות. נו, אז זה בכלל שום שאלה, אם זה אמונה או ידיעה. כן, אבל תראו... איך בדיוק, איך בדיוק בודקים האם יש הבדל בין יש לאין, איך אני... תקשיב, אתה מסתכל על השולחן, מסתכל על הכיסא, ואתה מתחיל לשאול את זה אותו דבר או לא אותו דבר? אוקיי. בן אדם מסתכל על להיות מובטל ולעבוד, אותו דבר או לא אותו דבר, לא משנה, זה אותו דבר, כיסא ושולחן זה נכון לכל התלבטות, עם כסף בלי כסף, עם בריאות בלי בריאות, זה אותו דבר. עכשיו, השאלה הבסיסית היא, עכשיו אתה מתחיל לדון, רגע, מה שיש פה נמצא פה, מה שאין פה נמצא, אתה מתחיל לדון, רגע, לא בוא תבדוק. מה המשמעות בכלל של יש? מה, לפי מה שאני רואה? לפי מה שאני מבין? כאילו, מי מחליט בסוף אם זה דומה או זה החושים שלי? יכול להיות מצב שאתה אומר, לא, לא החושים.
יכול להיות שזה אותו דבר, ורק החושים שלי מתעתים בי לחשוב שזה שונה, בדוגמה. יכול להיות. קודם כל אתה צריך להחליט, לפי מה אני מחליט בכלל, אם הדבר ישנו או איננו. לפני שאתה בודק האם המאפיינים של זה ישנם בזה, והמאפיינים של זה ישנם בזה, בכלל לפי מה אני מחליט אם משהו ישנו או איננו, לפי העיניים, אם לדוגמה אני מחליט לפי העיניים, אז מספיק שאני רואה הבדל הכי קטן, שונים. אבל אם אני אומר, לא, העיניים לא רלוונטיות, רלוונטי מה אני מבין. כי אם לדוגמה אני מבין שזה אותו אחד, זה רק נראה כפול, לדוגמה, נגיד איך שהסברנו, לדוגמה, נגיד יש מולך רכב, אחד, אתה משפשף את העיניים, אתה רואה שתיים. עכשיו אתה רואה שניים, אבל אתה יודע שזה אותו אחד, לדוגמה. אז עכשיו החושים אומרים לך, זה שניים. אבל השכל אומר לך, זה אחד. מי לוקח? שכל. יפה, תבין? טוב, אם השכל יכול לעשות אותך. אבל אם מראש, זה יש לך חמש חושים שאתה כאילו מחייר את עצמך. לא, אתה לא מחייר את עצמך. השכל מחליט מה החושים. השכל יחליט אם להקשיב לחושים או לא. החושים מפליט האינפוט, השכל מחליט להקשיב לחושים או לא להקשיב לחושים. השכל מחליט. תבין, אבל אתה צריך להחליט איפה נקודת המוצא שלך. השכל, החושים. עכשיו, אתה אומר, השכל יחליט לי. אוקיי, ואיך אני יכול לדעת בשכל אם מה שיש פה, יש פה, לפי מה? תבין, כי בחושים אתה יכול להגיד או שאני רואה את זה, או שאני לא רואה את זה. אבל בשכל, כדי להגיד על משהו שהוא ישנו, שהוא איננו, זה כבר לא אני רואה או לא רואה, זה כבר צריך משהו הרבה יותר. אם אני יכול להוכיח שזה איננו, ויכול להוכיח שזה ישנו, רק אז אני בטוח שזה ישנו, רק אז אני בטוח שזה איננו. לדוגמה. מה הבנת? זאת אומרת שצריך ללכת לבעל הבית של האמונות שלי, של המחשבות שלי, שזה השכל. אוקיי, וצריך ממש לבדוק איך הוא עובד, לפי מה הוא מוכחים בין דברים. תקשיב, אני אסביר עוד פעם. בן אדם יכול להגיד איך אני מבדיל בין שניהם לפי החושים. אם אני רואה, יש. לא רואה, אין. זהו. אוקיי, לגיטימי. אם החלטת שזה נקרא יש או אין, עכשיו תבדוק האם אני רואה שזה דומה או לא דומה. אוקיי. יכול להיות בן אדם להגיד, אני לא אכפת לי מהחושים, אכפת לי מהשכל. אם השכל שלי אומר לי שיש, אז יש גם אם אני לא רואה, אם הוא אומר לי שאין, אין גם אם אני רואה. עכשיו השאלה היא, זה איך השכל, איך אתה יודע עם השכל, כי לראות אתה מבין, רואה לא רואה. אבל השכל אומר לי שיש, השכל אומר לי שאין. השכל אומר לך בוודאות שאין, השכל אומר לך בוודאות שיש. עכשיו יש רק דבר אחד שהשכל יכול להגיד עליו בוודאות שיש או אין. דבר ויפורו. שום דבר בעולם, דוגמה, האם יש פה שולחן? יש פה שולחן? בעין יש, נכון? כן. יפה, יש פה פיל, בעין אין. אין. בשכל יש פה שולחן? כן. אולי אין. אולי, כן. לא, זה מה שיש. בשכל לא, בעין אתה יכול להיות בטוח שיש שולחן? כן. בשכל אתה יכול להיות בטוח שיש שולחן? לא. לא, יפה. בעין אתה יכול להיות בטוח שאין פיל? כן. בעין אתה יכול להיות בטוח, בשכל אתה יכול להיות בטוח שאין פיל? לא. יפה, עכשיו איך השכל יכול להיות בטוח? עכשיו העין יכולה להיות בטוחה יש או אין. יש, אין, רואה, לא רואה. אבל איך השכל מחליט בוודאות יש או אין? איך הוא יחליט? נגיד שמתעלמים, עוצמים את העיניים, יש או אין? חושים אחרים. כן, אבל איזה חושים? לא, אבל מה משהו חושים? לא, אבל אוקיי. יכול להיות שאתה נוגע בשולחן ואין שולחן? כן. בשכל, לא, מצד החושים, לא יכול להיות. יש שכל דרך לדרך. לא, יש לו דרך, יש לו דרך. יש משהו שהוא מחויב מצד החושים. רואה לא רואה, נוגע לא נוגע. יש משהו שהוא מחויב מצד השכל. האם הדבר אפשרי או לא אפשרי? אם הוא אפשרי, אני לא יודע. אם הוא נמצא או לא נמצא. לדוגמה, מבחינה שכלית, האם יכול להיות שיש פה פיל ואני לא רואה אותו? יכול להיות. מבחינה שכלית, האם יכול להיות שיש פה פיל שהוא גם פיל והוא גם משהו אחר, הניגוד שלו? לא. זאת אומרת, השכל יכול להגיד לך יש או אין, השכל יכול להגיד לך יש אין רק על דבר והיפוכו. כאילו, אחרת הוא לא יכול לדעת. בשכל איפה אתה יכול לדעת אם יש או אין? אם אתה אומר אני מתעלם מהחושים, בוא נבדוק רק בשכל, איך אתה יכול לדעת אם יש או אין? בשכל אתה יכול לדעת אם יש או אין רק על דבר והיפוכו, רק על דבר שלא יכול להיות מצד מהותו. השכל אומר שלא יכול להיות שהוא גם הכי... תראה, דוגמה. יכול להיות שיש פה מים קרים? כן. יכול להיות שיש פה מים חמים? כן. עכשיו, בחושים אתה יכול לבדוק אם זה חם או קר. בשכל אתה יכול לדעת אם זה חם או קר? לא. לא. אבל בשכל אתה יכול לדעת בוודאות של 100% שלא יכול להיות שמה שיש פה זה הכי חם והכי קר. לא. זה הדבר... כי זה לא יכול... כי בשכל לא יכול... אבל לא צריך לבדוק. אני אומר, זה גם הכי חם וגם הכי קר. בו זמנית באותו... בו את הזמן גם באותו שנייה... אני יכול להכין כמו שבאת. אבל אז אין משמעות המילה חם וקר. אה? אבל אז אין משמעות. זה שם, יש לרגע. קצת יקרם כאילו משפט באותו שנייה. חם וקר ביחד. לא, אבל זה שנייה. אתה צודק. אני לא צריך להגיד זה. אתה צודק. חם וקר.
אתה צודק. אבל זה לא באותו רגע. שכח. באותו רגע, אבל זה לא באותו רגע. באותו רגע, מה אכפת לך? בטורי. מה אכפת לך? אתה צודק, באותו רגע. אבל מה לא שמת לב? אמרתי, האם יכול להיות משהו שהוא הכי חם, דיינו בכלל לא קר, ומשהו שהוא הכי קר, דיינו בכלל לא חם, בו זמנית. מעצם הגדרתו הוא לא יכול להיות. כי הוא בת חם, הוא לא רק קר. אני מחביר שגם יהיה פה 100% חם, כאילו, 100% חם, 100% קר ביחד. אני מחליט שזה קיים כזה, אני לא צריך שזה יהיה. תסביר לי מה פירוש חם ומה פירוש קר. אם חם זה ההפך של קר. קראתי לו דאבי. האם אנחנו מסכימים שחם זה ההפך של קר או לא? מה? האם אנחנו מסכימים שחם וקר זה שני הפכים? אני אקב... יצאתי מה חושים. לא, בשכל, בשכל. בשכל, נו. בשכל, חם וקר זה שני הפכים. קראתי לו דאבי, מה זה משנה? אני שואל שאלה. בשכל יש משמעות למילה קר. מה? בשכל המשמעות של המילה קר נגזרת מההיפוך של חם. נו, הגרתי, נו. בשכל, המשמעות של המילה קר זה ההפך של חם, המשמעות של חם זה ההפך של קר. ולכן בשכל לא יכול להיות שמשהו הוא הדבר והיפוכו בזמני. כי המגדרה שלו, כדי להבין מה זה חם, אני צריך להבין שהוא לא קר. כדי להבין מה זה חם. אני כאילו שכללתי מה שיש, ואני אומר, זה חם וקר ביחד. מה זה משנה? יכול להיות, אבל אז זה משמעות לחם וקר. בסדר. אז יש הכבוד. משמעות לחם וקר ביחד. אבל תקשיב, בגלל שאני לא בודק את זה בחושים חם וקר, אני יכול בשכל להגיד מה שבא לי. אני יכול לדמיין מה שבא לי. אתה יכול לדמיין מה שבא לך. כל זמן שאתה מצליח לחשוב על זה בשכל. נכון? בוא נזרום, בוא נרחיב. לא, בדנאי שאתה עוד פעם, שמרת בסכים. כל זמן שהשכל מסוגל לחשוב על זה. יפה, יש משהו שהשכל לא מסוגל לחשוב עליו. יש משהו שהשכל לא מסוגל לחשוב עליו. אם אתה לא יודע, אז תגיד לו. יש משהו שהשכל לא מסוגל לחשוב עליו? בוא נזרום. כן, שהוא לא קיים. יפה, אז אוקיי, אז הדבר היחיד שאתה יכול להיות בטוח בו זה שאתה לא קיים. לא משנה, הרעיון הוא פשוט, לא משנה, תכלס, בחושים, יותר קל להגיד יש אין, בשכל, כדי להגיד יש אין, זה צריך לבדוק מה השכל לא יחשוב, מה שהשכל לא יכול לחשוב עליו איננו, מה שהשכל יכול לחשוב עליו אולי ישנו. זהו, זה הסיפור. אתה מבין? וגם אחרי שהבנת את זה, עדיין עכשיו אתה צריך לחיות עוד צעד אחד אחורה. מי אמר שהשכל צודק? כן. אתה מבין? ואז אתה גם יוצא, ואז אתה הולך לשום מקום. ואם אתה הולך, ואם אתה שואל מי אמר שהשכל צודק, ומהמקום הזה עכשיו אתה בא לבדוק משהו, אתה לא יכול לבדוק שום דבר. נכון? נכון. ואז אין שום שאלה. מה הבנת? אוקיי, אז... זאת אומרת שאם אתה תנסה להיות אמיתי עם עצמך באופן יחסי, אתה נמצא מלא שאלות, מלא תשובות, מלא דברים. אם אתה תנסה להיות יחסי לשכל, אז להגיד, לפי לא אכפת לי מהחושים, רק מהשכל, אבל זה גם יחסי. אבל אם תגיד, אני הולך למוחלט, משהו שהוא לא יכול לא להיות נכון. אוקיי. מהו? אין לי מושג. אז לפי האין לי מושג הזה, אתה לא יכול לדעת שום דבר. אז זאת אומרת שאם אתה תנסה להיות אמיתי באופן מוחלט, לא תהיה לך שום שאלה, כי באופן מוחלט אתה לא יכול לדעת שום דבר. אוקיי. מה הבנת? זאת אומרת שצריך לחפש את האמת, כאילו... לא צריך כלום, הסברתי לך איך זה עובד. אל תחפש, אני מסביר לך איך זה עובד. אוקיי. מה הבנת?